הים, שישה צבי ים חומים, שני צבי ים ירוקים צעירים. הצבים הירוקים בעצם הסתמכו מסקי פלסטיק לפני כמה חודשים טובים, וכבר שלמים ובריאים, ולכן נשארנו אותם אל הים. השישה האחרים הגיעו חלק מסביבות מכמורת שבהם הם טבעו, וצריכנו לעשות להם החייאה ושטיפת ריאות וטיפול מאוד רציני, אבל עכשיו, ארבעה חודשים אחרי התפיסה, הם במצב טוב מאוד ולכן משוחררים. עוד צו אחד שנתפס ברשת דייגים. בקיצור, אלה הפגיעות הדי נורמליות שיש בים התיכון. צביה, מתנהגים בהתאם, כל ההנחיות. שחררנו צבים שכולם מוכנים היו לשחרור בלי קל, כמובן, כולם מוכנים לשחרור. לא הולכים לשחרר צב שהוא לא מוכן לשחרור. וזהו, אנחנו על זה. בלב כבד בלי קל. זה לא, שחררנו אותם. צריכים להמשיך לעבוד. לעבוד.